אני רוצה שנתעכב עוד רגע על המספרים שכתבנו סולימן מסוודה השיג לגבי ההשקעה של הממשלה בחברה הערבית. נתניהו אמר שהוא השקיע 15 מיליארד שקלים, כשבפועל החלטת הממשלה שהוא העביר דיברה על 11 מיליארד שקלים, ובפועל משרדי הממשלה הקצו לטובת התוכנית פחות מ-8 מיליארד שקלים, וממש ממש בפועל רק 3 מיליארד ו-600 מיליון שקלים, אשכרה יצאו מהקופה וזרמו לחברה הערבית. לפער האדיר הזה יש משמעות בעולם האמיתי. מלבד ההשקעה בתשתיות פיזיות ובתחבורה שסולימן דיבר עליהם בכתבה, הפער הזה קיים בכל התחומים. למשל, במסגרת ההחלטה היו אמורים לקום 35 מעונות יום לילדים בשביל לעודד תעסוקת נשים ערביות. כמה מעונות יום הוקמו בפועל בחלוף 5 שנים? 4. כל היתר נתקעו בבירוקרטיה. מתוך תקציב של 100 מיליון שקל לטובת פיתוח אזורי תעסוקה שיכניסו כסף מארנונה וייצרו מקומות עבודה חדשים, נוצלו בסך הכל 10%. זהו, כל היתר התנדף. ומתוך 0.5 מיליארד שקלים שהיו אמורים לשמש לשיפור תשתיות הביוב, נוצל רק חצי, ולא בכל היישובים. עכשיו שנייה, לא הכל שחור. באמת שלא. יש דברים שקרו. משרד התרבות והספורט, למשל, הקים מגרשי כדורגל ומגרשי ספורט אחרים. משרד הפנים הצליח לקדם כמה רשויות ערביות להכנסות עצמיות גבוהות יותר. דברים קורים, אבל לאט מאוד ולא מספיק. עכשיו, למה זה ככה? כשצוללים לתוך הנתונים, אז מתברר שיש כמה חסמים שתמיד חוזרים על עצמם. מחסור בקרקעות, קושי בהשגת שיתוף פעולה מכל משרדי הממשלה הרלוונטיים, וגם בכל פעולה שבה הממשלה נותנה להן כסף, רק אם גם הרשות המקומית שמה קצת כסף, לפעמים הרשויות עניות מדי בשביל לשים אפילו את המינימום הזה, ואז הפרויקטים פשוט לא קורים בכלל. בשביל להתגבר על חלק מהבעיות האלה, בשנה האחרונה הממשלה גייסה כמה עשרות פרויקטורים שיושבים בימים אלה בתוך הרשויות המקומיות הערביות, וכל התפקיד שלהם הוא לדעת לדבר באותה שפה בירוקרטית שבה מדברים משרדי הממשלה, בשביל לוודא שהרשויות אשכרה מקבלות את הכסף שלהן. שזו התחלה יפה, אבל זה בעיקר מראה שחלק גדול מהתוכנית הזאת, שאושרה לפני 5 שנים, מתחיל להבשיל רק עכשיו. מה שאומר שכדאי ליצור תוכנית נוספת שתרחיב את הקודמת ב5 שנים נוספות, כי התיקון שהתוכנית הזאת ניסתה לעשות עוד לא מומש. ההשקעה בחברה הערבית היא דבר הכרחי. אין שום סיבה מוסרית או אחרת להפלות בין אזרחים, ובכל מקרה, התועלת מההשקעה כזו תהיה לכל המשק. מאחר שלדעתי לפחות לחברה הערבית בישראל אין כוח פוליטי אפקטיבי באמת, זה תלוי אך ורק בפוליטיקאים היהודים בינתיים ובפקידים במשרדי הממשלה. חומר למחשבה.